אז מה קורה חברים? כאן נועם באוטרטון, והיום אני הולך לפתוח קלפי פוקימון וקלפי כדורגל מקווה שיצלו משהו טוב, תצפו בתוכן שלי בואו נתחיל. אני מצוין עם מספריים, כן, כדי שיהיה לנו סרטון יותר קצר וקל לפתוח. הנה הקוד. קלף זהב, ביירן, יובנטוס, עוד ביירן, וקלף אחרון, ארסנל. עכשיו אנחנו נעבור לחבלה יפנית, אולי יצא לו משהו טוב, אולי לא. קלף אחד. אוקיי, העברנו. קלף נדבר נקווה, יאו, EX, יפני, הסתכלו איזה קלף יפה, EX. ועכשיו אנחנו נעבור לחבילה האחרונה, והיא אנגלית של סקרלט אנד ויולט, שיצא לנו מהמסתורים. אנחנו בסרטון הבא נפתח עוד חבילה מסתורין, ואם אתם רוצים שאני אשמור אותה לשנים הבאות ויתעלה המון כסף, תרשמו לי בתגובות. אז יאללה, בוא נפתח את הסקרלט אנד ויולט. אוקיי, כבר פתחתי. קוד לכם. קלף אחד קדימה. ומתחילים. אנרגיית עשב. קלף מיוחד. קלף נדיר. לא יצא לנו קלף נדיר. איזה באסה. אם נהנתם מהסרטון, שימו לייק וסאב ותגובה, תשלחו את זה לחברים שלכם. אז יאללה ביי.